שלום לכולם, הגעתם לסרטון חדש וזה בעצם החלק השני של האולטרה ניוז איפרי אדישן. הפעם אנחנו נבקר את בפסדה, בעצם נדבר על חלק מהדברים שהם הראו והציגו, אז כן, בואו נתחיל. Good morning, Morgan. Today is Monday, March 15th, 2032. You have a 9 a.m. appointment with Alex in his office. פריי הוא רובוט למותג פריי, והוא מפותח על ידי אריקן סטודיוס, המוכרת בתור מפתחת של משחקי דיסונורד. במשחק אתם תשחקו את מורגן יו, אדם שקם בשנת 2032 בתחנת החלל טלוס. הדברים מדרדרים ומורגן שם באמצע. מורגן הוא עכבר מעבדה בניסויים מורליים קשים על בני אדם במטרה לשפר אותם. המטרה שלכם במשחק היא לנסות ולחשוף את סודות תחנת החלל המסתורית, כשבידכם רק הכלים ונשקים שמצאתם, לצד הכישורים המיוחדים שלכם. כל זה כדי לגלות את הסוד שמאחורי ספינת החלל וכמובן לשרוד. עדיין אין תאריך השקה מדויק, אך ידוע לנו שפרי שוחרר בשנה הבאה לפלייסטיישן 4, אקסבוקס 1 ולמחשב האישי. Good morning, Morgan. Looks like we have some tests to run through today. לאחר שמועות רבות שהתרוצצו בשבועות האחרונים, זה הוכרז באופן רשמי. המשחק החמישי והמצליח בסדרת The Elder Scrolls הולך להגיע לקונסולת הדור הנוכחי בגרסה משודרגת שתכלו את סקיירים עם גרפיקה חדשה ותמיכה במודים שונים. הגרסה החדשה תיקרא The Elder Scrolls V Skyrim Special Edition ותגיע לפלייסטיישן 4, אקסבוקס 1 ולמחשב האישי ב-28 באוקטובר 2016. שני המשחקים הכי גדולים של בפסדה השנה הולכים להגיע למציאות המדומה. הראשון מבין שני המשחקים שהגיעו למשקפי המציאות המדומה של Valve HTC הוא Fallout 4, שכפי שנאמר לנו יגיע לנו במהלך שנת 2017. המשחק השני שהגיע למשקפי המציאות המדומה הוא דום החדש, שתאריך יציאתו אנו עדיין לא יודעים. כמו כן, נאמר לנו על ידי תום הווארד שבפסדה לא יפתחו גרסה קצרה של Fallout 4 למשקפי המציאות המדומה, אלא הם יפתחו גרסה מלאה של המשחק. עברה רק שנה מאז הפעם האחרונה ששמענו על דיסונורד 2, ובינתיים נודע לנו על עלילת המשחק ועל המהדורה המיוחדת של המשחק, אשר תקלו את המסכה של קורבו, הטבעת של אמילי, פוסטר, תיבת תצוגה, ספר פלדה, החוות, בונוסים עתידניים ואת מה שגרסה סטנדרטית תביא, והיא תעלה 100 דולר. עלילת המשחק מתרחשת 15 שנים לאחר האירועים של המשחק הראשון, כשעכשיו השליטה החדשה של הממלכה, אמילי מודחת מהתפקיד עקב גניבה שלו מהעולם הזה, מה שהופך אותה לפורעת חוק וגורם לכאוס בכל קרנקה, העיר המרכזית של המשחק השני. אמילי נחושה בדעתה להגן על המלוכה שלה ולהחזיר את כבודה, וזה יקרה על ידי הפיכתה למתנקשת. מלבד אמילי, גם קורבו ייקח חלק גדול, ותן לנו אפשרות לבחור באיזה דמות לשחק, כאשר לכל דמות יש את עץ הסקילים שלה, כוחות שונים וכו'. דיסונורד 2 ישק ב-11 לנובמבר לפלייסטיישן 4, אקסבוקס 1 למחשב האישי. Doom at id Software. Last month, we had the privilege of releasing one of the most iconic titles in our industry to fans around the world. We challenged ourselves to ensure Doom lived up to its incredible legacy, and we thank רק חודש אחד עבר מאז השקתו של דום, וכבר אנו מקבלים מידע על הרחבה הראשונה של המשחק. שם הרחבה יהיה Unto the Evil. הרחבה החדשה תכיל מפות חדשות, נשק חדש, רעיון חדש ושט חדש שנקרא The Harvester. בנוסף לכך, בפסדה הודיע על כך שהדמו החינמי של דום יאפשר לכם לנסות את השלב הראשון של המשחק. הדמו יזמין למשך שבוע לפלייסטיישן 4, אקסבוקס 1 ולמחשב האישי, וכל שעליכם לעשות הוא למהר ולהוריד אותו. האם פרופסטר רומזת לנו שמשחק וולפנשטיין חדש נמצא בפיתוח?
זוהי הדעה של רבים מהאנשים שצפו בתחילת מסיבת העיתונאים של בפסדה. בתחילת מסיבת העיתונאים עלה סרטון שמדמה התחול של מחשב מתקופת ה-MS-DOS. על צג המחשב יכולנו לראות רשימה של משחקים שהושקו על ידי בפסדה, אבל מתוך כל השמות המוכרים היה שם אחד לא מוכר ובעל תאריך לא מוגדר. ליד כל שמות המשחקים הוצג תאריך יציאה שלהם, אך ליד השם The New Colossus לא היה תאריך יציאה. The New Colossus היה רשום ליד שני כותרי וולפנשטיין האחרים, ורבים מאמינים ש-The New Colossus יהיה המשחק השלישי בסדרת וולפנשטיין. כדי לא להיכנס לספוילרים של וולפנשטיין The New Order, אני לא אכנס לסיבות שבגללן מעריצים רבים חושבים ש-The New Colossus יהיה המשחק הבא בסדרה, אך אם אתם רוצים לקרוא קצת על התיאוריה, יש קישור בתיאור הסרטון להסבר מלא. למרות הרמזה הקטנה למשחק וולפנשטיין החדש, השימוש של צג ה-MS-DOS שימש אותנו בשביל הכרזת המשחק Quake Champions. נאמר לנו שהמשחק יכלול דמויות שונות עם יכולות שונות ומגוונות, בנוסף לכך שהמשחק ירוץ על 120 פרמים לשנייה בלי הגבלה. בנוסף לכך בפסדה גם הודיעו שהם יתמכו בסצנה התחרותית של המשחק, ואנו נשמע עוד על הסצנה התחרותית ב-QuakeCon.